פה ברמה הלאומית, באוסטריה למשל, מגבילים את הלא מחוסנים. אתה לא מחוסן, תתחיל לשבת בבית. בגרמניה יש שיא של נדבקים שנשבר ממש בימים אלה. איתנו שניים, דוקטור ניר קרלמן, רופא במחלקה פנימית בבית החולים בברלין. שלום, בוקר טוב, דוקטור. וגם דוקטור ודים פרידמן, הוא רופא בבית החולים בפראג. שניהם כבר היו איתנו לאורך השנתיים האחרונות. אנחנו שמחים לארח אתכם כאן. בוקר טוב, רבותיי. טוב, ברלין, נתחיל איתכם. שיא שלילי חדש. שלילי חדש, כן. המספרים עולים, אבל המעשים עדיין אין. בינתיים צופים איך הדברים נראים, אין בינתיים הגבלות חדשות, או לא יודע אפילו אם מתוכננות, הגבלות חדשות. מה שעשו בימים האחרונים זה בעצם פתחו את העניין, של החיסון השלישי, של הבוסטר, פתחו את זה לציבור הרחב. לפני זה היה רק לאוכלוסייה מאוד מבוגרת. למה חיכו כל כך הרבה זמן, דוקטור? הרי גם גרמניה, כמו רוב העולם, מסתכל על ישראל, מסתכלים על ישראל, ורואים את מה שקורה כאן, ורואים את התוצאות המצוינות של הבוסטר. למה חיכו מאוגוסט, עזוב אוגוסט, ספטמבר, עזוב ספטמבר, אוקטובר, אנחנו בנובמבר, עוד מעט אמצע נובמבר, למה חיכו כל כך הרבה כדי להתחיל את הבוסטר הרציני הזה? אני חושב שקודם כל הם רצו להפחית את העומס של, על הרופא משפחה. פה הרופא משפחה נותנים את החיסונים, לא רצו פתאום לפתוח את זה, שכל האוכלוסייה תתנפל על רופא המשפחה ויהיה קטסטרופה גדולה. רצו קודם כל לחזק את האוכלוסייה החלשה, את המדוכאי חיסון ואת האוכלוסייה המבוגרת, נתנו להם את העדיפות. ברגע שראו שהמבצע הזה לא מתקדם יותר מדי והמספרים עולים ואנחנו שוברים שיאים חדשים, אמרו אין ברירה, צריך לפתוח עכשיו הכל ונראה מה יקרה. אוקיי, אז עכשיו אתה אומר, מה קורה בבתי חולים? קח אותנו רגע לתוך בית החולים שלך, איך זה נראה? עומס? מתחיל להיות עומס? כן, אני עובד בבית חולים די קטן, יש, העומס היומיומי הוא רגיל, מתחילים לראות, אבל עלייה די גדולה של חולי קורונה, הרבה צעירים שמגיעים אלינו חולי קורונה, חשוב עוד להגיד שבדיוק כמו בישראל, רוב רובם של החולים מגיעים בלי חיסון. המחוסנים, אני לא רואים אותם כל כך, אבל את האלה שלא קיבלו לא כל כך האמינו בחיסון, לא כל כך האמינו בהחלטות האלה של הממשלה, הם עכשיו באים. כן, טוב, באוסטריה מגבילים את האנשים האלה שלא מתחסנים, זה מה שקורה. מה קורה בפראג, דוקטור פרידמן? בפראג התחילו עם הבוסטרים של המנה השלישית כבר בספטמבר, מאמצע ספטמבר, וזה פתוח לכולם. אנחנו לא מסתמכים רק על רופא משפחה, אצלנו יש גם מרכזי חיסון גדולים שיכולים לחסן מספר אלפים בודדים ביום, והקמפיין הזה של מנה שלישית הוא יותר ויותר אגרסיבי. מה שקורה אצלנו בבתי חולים, אז לעומת שנה שעברה, בדיוק באותו זמן, אז אנחנו במחצית ממספר המאושפזים, ומספר החולים במצב קשה, אז הוא לא עובר את ה-300, וזה כולל גם טיפול נמרץ. זה לא הרבה, זה לא הרבה. אתם במצב יחסית טוב, דוקטור פרידמן, אם אני מבין נכון. אנחנו במצב טוב, אני זוכר שנה שעברה באותו זמן היינו קרוב ל-7,000, 8,000 מושפזים, היום אנחנו באזור ה-2,500, ומספר החולים החיוביים, אז הוא עומד על 100,000 בדיוק כמו שנה שעברה, אבל באחוזים, אז שנה שעברה זה היה 5-6% ממספר הנדבקים, והיום זה באזור ה-2.5%, באמת מחצית. האם זה קשור, דוקטור פרידמן, לכך שהצ'כים הם מושמעים? אני זוכר תקופות מסוימות בפנדמיה הזו, שהייתם הראשונים עם המסכות והקפדתם מאוד, והיו דברים שהצ'כים עשו יותר טוב מאחרים. האם זה קשור לזה? האם עד עכשיו מקפידים? תראה, מקפידים. לאט לאט מכניסים יותר ויותר מגבלות בשביל באמת לנסות להאט טיפה את המגפה. אני אמרתי שנה שעברה, בהתחלה, אם אנחנו ניקח את תחילת 2020, אף אחד לא יודע מה אנחנו מתמודדים. אז כמובן שהפחד היה הרבה יותר גדול, והמשמעת והדבקות במגבלות הייתה הרבה יותר גבוהה. היום, במיוחד אחרי הקיץ, שאנשים טסו לחול, והיה באמת חופש תנועה כמעט מוחלט בתוך האיחוד האירופאי, אז מאוד מאוד קשה להחזיר אותם לתלם. אבל כן מתחילים פה עוד פעם להביא כנסות, כן יש יותר נוכחות של משטרה, כן יש יותר בדיקות של המגבלות, במיוחד במסעדות וברים,
במידה והלקוח אינו מציג תעודת מתחסן או בדיקת PCR שלילית או תעודת מחלים, אז הוא לא יכול להיכנס או פשוט לא יספקו לו שירות. קיצור, לבוא לבקר או לא לבוא לבקר בפראג? בטח לבוא. אתם מחוסנים, אז תבוא, אין שום מגבלות. מעולה. טוב, דוקטור פרידמן, תודה רבה. אנחנו נהיה איתכם בקשר, וגם איתך דוקטור קרלמן בברלין. שימו על עצמכם, רבותיי. נקווה שתאהבו את הגל הזה בשלום. להתראות. תודה רבה, שבוע טוב.